בבתים דרוזיים מתהדר לו פסנתר בסלון הבית. צלילי הכלי המערבי תפסו לפני כשנה את אוזנו של הילד דוחי מועדי, ומאז הוא מנגן מדי יום לא פחות משעתיים, הוא כבר קוצר הישגים מרשימים. אני עובדת גננת ומורה לגרח, אז בטח שלמדתי כל שלבי ההתפתחות אצל הילד, אז אני ראיתי שהבן שלי בכל שלב שהוא עובר יש לו משהו מיוחד מבני גילו. הוא מתקדם מהר, יש לו קליטה טובה מאוד. ראיתי שהוא מתחיל להתעניין במוזיקה, שמתי לב שהוא פותח את האינטרנט, מסתכל על היוטיוב, על המוזיקה של בטהובן, היצירות של בטהובן, של באך. ראיתי שהוא מתעניין בזה, שזה הייתה לי הפתעה לראות, לגלות שהוא רוצה לנגן על פסנתר, שזה דבר כלי מערבי. למה החלטת שאתה רוצה לנגן על הפסנתר? כי הפסנתר הוא בינלאומי והקול שלו יפה, ואני אוהב לשמוע מוזיקה קלאסית. בבית הספר למוזיקה בירקה, היחיד בכל אזור הצפון במגזר הדרוזי, מלמד אותו המורה אמיל ג'מאל לא רק את צלילי מוצרט, בטהובן ובאך, אלא משלב בלימודי הנגינה גם מוזיקה מזרחית. הוא מחונן גם מוזיקלית, שיש לו את היכולות שתלמידים אחרים לא יכולים. בפרק זמן קצר מאוד הוא יכול להתקדם פי שתיים או פי שלוש מתלמידים אחרים. מה, ילד פלא הוא לדעתך? תראי, אני לא יודע איך להגדיר את זה בילד פלא, אני לא רוצה להגזים במונחים של פלא ולא פלא, אבל הוא תלמיד מאוד מכונן שבאמת יש לו כישרון, וירטואוזיות גם בנגינה וחוש מוזיקלי מאוד מפותח, גם שמיעתית וגם ויזואלית, והוא ילד שבאמת אפשר ללכת איתו ממש רחוק. שני הוריו הגאים תומכים, מעודדים ומאמינים שהילד הזה עוד יגיע לגדולות. אני מוותרת על כל דבר בשביל לשמוע אותו. ואני לא מקווה, אני בטוחה שהוא יגיע רחוק מאוד. מה אתה חושב יהיה בעתיד? לאיפה אתה רוצה להגיע? רוצה להגיע פסנתרן בינלאומי.